שבת שלום וחג שמח. יש הלכה מאוד מעניינת לגבי החג האחרון של פסח. בארץ זה שביעי של פסח, בחוץ לארץ זה אחרון של פסח, היום השמיני של פסח. אם אדם נטל ידיים ואכל מצה, התחיל סעודה של פסח, סעודה בלי חמץ. ואז תוך כדי הסעודה, החג יצא. האם מותר לו לאכול חמץ תוך כדי הסעודה או לא? זה נשמע שברור, שלמה לא, זו יצא החג, אבל יש בהלכה משמעות לזה שבן אדם נמצא באמצע סעודה. לדוגמה, אם אני עכשיו עושה סעודת שבת, והסעודת שבת הזאת נמשכת עד אחרי יציאת שבת, אסור לי לחלל שבת. אני צריך קודם כל לברך ברכת המזון, ורק אז אני יכול לחלל שבת, לעשות הבדלה וכו', כי זה נקרא שאני עדיין בתוך השבת. אז האם כשאני באמצע סעודה שנמשכת אחרי פסח, האם אני יכול לאכול בחמץ, או שזה נקרא שפסח עדיין ממשיך עד שאני אברך ברכת המזון? בכל ימות השנה, כל סעודה כזאת, תמיד ההלכה תהיה שהסעודה היא זאת שקובעת. אם הסעודה הייתה סעודה של פסח, היא תישאר של פסח. אסור שיש שם חמץ. אבל בפסח יש הלכה מיוחדת. אני יכול לאכול חמץ תוך כדי הסעודה, אם יצא אחד, למרות שלא ברכתי ברכת המזון. למה? כמובן שזה הרבה טעמים בהלכה, אבל הרב מביא הסבר מאוד מעניין על פי חסידות. בחג הפסח אנחנו מצווים לא לאכול חמץ. חמץ מסמל את הישות והגאווה. דבר שתופח, דבר שהוא מלא, הוא גדול, הוא מראה את עצמו. זה חמץ. מצה, היא לחם עוני, דקה, פשוטה, ענייה במרכיבים, אין לה במה להתגאות. חג הפסח מסמל את שבירת הגאווה. את ההכרה בכך שהקדוש ברוך הוא זה שברא את העולם, ולכן אין לנו במה להתגאות. כל מה שאנחנו עושים זה הקדוש ברוך הוא, אם הוא יחליט שלא נהיה מוצלחים, אנחנו לא נהיה מוצלחים. כלומר, גם הדברים שבהם אנחנו מוצלחים ושאותם אנחנו מצליחים לעשות, זה הכל מבית הקדוש ברוך הוא, ואין סיבה להתגאות. כי באותה מידה הוא יכל לבחור במישהו אחר, שהוא יהיה זה שיצליח. ואת זה אנחנו רואים ביציאת מצרים. עם ישראל במשך 200 שנה היה בגלות. ולא היה לו יכולת לצאת ממצרים. הוא היה נטול שום אמצעים. הוא עמד נגד הממלכה הכי חזקה בכל העולם. אבל הקדוש ברוך הוא עושה ככה, יוצאים ממצרים. מישהו התגאה, אנחנו העם הבלתי מנוצח, יצאנו ממצרים? לא. כי כולם ראו שזה השם עשה את זה. זה התהליך של פסח. וכשמגיעים לקריאת ים סוף, שזה מה שקרה בחג האחרון של פסח, שביעי של פסח, שמה ההכרה של בני ישראל בקדוש ברוך הוא הייתה הרבה יותר גדולה. ביציאת מצרים כתוב כי ברח העם. העם ברח ממצרים. הוא באמת רצה להישאר שם. הוא אהב את העבודת אלילים, הוא אהב את החגים שלהם, את התרבות שלהם. לא היה לו תרבות של יהודים. ולכן היה צריך להבריח אותם משם. למשוך אותם. אבל כשהם הגיעו לקריאת ים סוף וראו את הניסים הגדולים שהשם עשה לנו, הם אמרו, זה כלי ואנדהו. זה האלוקים שלי, ואני אגיד לו תשבחות, ואני אגיד כמה הוא נאה. כי הם הכירו בזה שהקדוש ברוך הוא זה שולט על הכל. ולכן, כשנגיעים למצב כזה, כשהגאווה שלי כבר איננה, והגאווה היחידה היא גאווה של הקדוש ברוך הוא, אני מתגאה בכך שאני בן של הקדוש ברוך הוא, ואני יכול לבצע את מה שהקדוש ברוך הוא דורש ממני, ואני יכול להפיץ יהדות בעולם. במצב הזה החמץ הוא כבר טוב. החמץ הוא כשר, הוא מודר, צריכים בשבת לבצוע על שתי חלות שהן חמץ. אין בעיה. ברגע ששברת את הגאווה שלך, ועכשיו אתה משתמש בחמץ, בדברים הגשמיים, הפחות רוחניים, כדי להפיץ בהם יהדות, בשמחה. ולכן, ברגע שהגעת כבר לשביעי של פסח, אם הסעודה שלך נמשיכה אחרי צאת הכוכבים, אתה יכול לאכול חמץ. הכל בסדר. תפיץ יהדות בעולם, ושיהיה חג שמח לכולנו.